הנה המכונה דולקת, שני חיבורים שמגיעים למעגל הראשי הזה, 220 וולט, 220 וולט, והמכונה לא נדלקת. שוב, לא נדלקת. 220, 230 וולט, מה שאומר שכנראה בעיה במעגל הזה, או שקומפלט כל הדבר הזה, כי יש לי פה שני מעגלים כאלה. שוב, אני לא יכול לדעת בוודאות, זאת התקלה בכל אופן.